מה שבן אדם שיש לו מלא כסף והוא בוטח באושר שלו. ויום אחד שהוא מקבל מכה קטנה, הוא מתרסק כמו מגדל קלפים. אין לו על מה להישען כבר, אין לו כסף. לקחו לו את הכסף, לקחו את המשענת שהוא נשען עליה. הבוטחים על חילם וברוב אושרה מתעלה לו. כוחי ועוצם ידי, רבותיי, זו מחלה, תדעו לכם, זה אדם מסכן. הוא נשען על הכוח שלו, הוא אומלל, ואני אגיד לכם למה. כי כשהוא מרוויח, הוא אומר זה אני. כשהוא הפסיד, הוא אומר זה אני. אז הוא מאשים את עצמו. אז הוא מקלל את עצמו, ואז הוא מתאבד. אבל אדם שיודע שהכל מעט השם, והשם נתן, השם לקח, הכל זהו. דוד המלך אומר בתהילים. איך הוא אומר שמה? צרה ויגון אמצא, ובשם השם אקרא. נכון? כל ששעוד נשא, ובשם השם אקרא. מה שלא יהיה, בשם השם אקרא. מה זה משנה מה? גם אם הצלחתי, השתבח שמך לעד. גם אם לא, השתבח שמך לעד. אתה יודע מה טוב, אני לא מבין כלום. זה רבותיי, המאושר שבאדם, לא מי שיש לו כסף. המאושר הכי גדול זה המאמין, שיודע לשרוד רבותיי, במצבים שלא נראים הכי טוב בלשון המעטה. כשקשה, כשלא מסתדר. יש אנשים מסכנים, אני אומר לכם, השם יראה לכם מסכנים. ממש מסכנים. הם בפחדים שלא יזבקו בקורונה, ואם הם נדבקים, הם מתחילים להשתגע. הם מתחילים לאבד את הצפון שלהם. ורק מהסטרס שלהם הם יכולים למות. אין להם משענת, מסכנים. אתה יכול לראות בבית חולים, בר מינן שלא יבוא ולא יהיה, שני אנשים יושבים ליד הדלת. שתיהם ממתינים לתשובה מרופא, שתיהם ממתינים לחולה שבתוך ניתוח. זה חילוני, זה דתי. זה מעשין סיגריה אחרי סיגריה, אוכל את הציפורניים, נוגח בקיר, לא יודע מה לעשות עם עצמו, וזה יושב חיים התהילים, מתנדנד ומוריד דמעות על הספר. יש לו על מי להישען, יש לו איפה להשפוך. הוא לא נהיה חולה נפש. רבותיי, אתם לא מבינים, זה מחלות נפש, הדברים האלה. האדם שמתפוצץ בפנים, זה מחלות נפש. זה בסוף מתפרץ.